מזמור קכ, שיר המעלות. אל אדוני בת צרת לי, קראתי ויענני. אדוני, הצילה נפשי משפת שקר, מלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? חיצי גיבור שנונים, עם גחלי רתמים, אויה לי כי גרתי משך, שכנתי עם אוהלי קדר. רבת שכנה לה נפשי, עם שונא שלום. אני שלום וכי אדבר, המה למלחמה.